על השחיטה, מאת חיים נחמן ביאליק. זוהי הקלטת ליבריבוקס. כל הקלטות ליבריבוקס הן בנחלת הכלל. למידע נוסף או להתנדבות, אנא בקרו בליבריבוקס.org. שמיים, בקשו רחמים עליי, אם יש בכם אל, ולאל בכם נתיב, ואני, לא מצאתיו, התפללו אתם עליי. אני, ליבי מת ואין עוד תפילה בשפתיי, וכבר אוזלת יד, אף אין תקווה עוד. עד מתי? עד ענה? עד מתי? התליין, הי צוואר, קום שחת, ערפני ככלב. לך זרוע עם קרדום, וכל הארץ לגרדום. ואנחנו, אנחנו המעט, דמי מותר. אך קודקוד ויזנק דם רצח, דם יונק וסב על כותנתך, ולא יימך לנצח, לנצח. ואם יש צדק, יופה מיד. אך אם אחרי שמדי מתחת רקיע, הצדק יופיע. ימוגר נכיסאו לעד, וברשע עולמים שמים ימכו. אף אתם לכו זדים בחמסכם זה, ובדמכם חיו והינקו. וארור האומר נקום, נקמה חזות נקמת דם ילד קטן. עוד לא ברא השטן, וייקב הדם את התהום, ייקב הדם עד תהומות מחשקים, ואכל בחושך, וחתר שם כל מוסדות הארץ הנמקים. סוף על השחיטה, מאת חיים נחמן ביאליק, הוקרא על ידי גיא לדרפיים.